שלום לכם, ברוכים הבאים לאולפן של Contento Now TV, אולפן שזוכה לארח יוצרים מכל מיני מקומות בארץ ובעולם, ולהציץ אל מאחורי הקלעים של תהליך היציאה לאור שלהם. יחד איתנו אורח מאוד מיוחד, מדיום, שמואל זור ינאי, שלום לך. שלום נתנאל. שלום וברכה, אנחנו מיד נתחיל את השיחה, אבל כיוון שיש הרבה מאוד צופים שמגיעים מהרבה מאוד יבשות ושפות, נשמח גם לתת להם איזושהי הקדמה באנגלית. We are very delighted to host you in Contento Now TV with the medium, שמואל זור ינאי. Hello again, שמואל. Hello. אם היית בוחר בתוך ים הכשפים שלך וים המאגיות שבהם אתה מעורב לאורך כל כך הרבה שנים, רגע אחד שהוא מבחינתך רגע שהיה רגע מכונן, מקצועי, מהו הרגע הזה? הייתה בחורה שהייתה חברה שלי בפייסבוק. אוקיי. Okay. עד היום היא חברה, חברה טובה שלי, והיא עזרה אומץ אחרי שנה לדבר איתי. היא הייתה במצב כלכלי מאוד מאוד קשה. אמא הייתה בבית חולים. היא נאלצה להיות אם פונדקאית פעמיים בגלל המצב הכלכלי שלה. והיא אומרת לי, שמואל, אני לא מאמינה בכישופים, אבל אני חושדת שנעשה עליי משהו ועל אמא שלי. אמא שלי תמיד אומרת ש... מישהי שמה כל מיני דברים על הדלת, והיא חושדת במישהי מסוימת, ואני בבעיה כלכלית. אני ממש הרגשתי אותה לאותו רגע, וראיתי שזה לא כמו סיפור רגיל שמישהי מנסה לקבל טובות הנאה, ממש הרגשתי אותה אנרגטית, ואמרתי לה, אוקיי. כשאתה אומר הרגשתי אותה אנרגטית, זאת אומרת, מה, הרגשת שיש לה איזשהו שחור, איזה פולסת לא, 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 לא. איזה כישוף שמוטל עליה? הרגשתי אותה כבן אדם. כמו שאתה מכיר מישהו ואתה ממש אוהב אותו, הרגשתי את הנשמה שלה, את הנפש שלה. התחברת. כי זה היה ממש נקי. זה לא היה איזה משחק או משהו כזה. ואמרתי לה, תראי, אני אעזור לך, אני אעשה את מה שאני צריך לעשות, רק שתדעי, אם מישהו באמת עשה, זה פשוט מאוד חוזר אליו, לא בגלל שאני עושה משהו כנגד, אלא אני פשוט מסיר את זה ממך ומאמא שלך. המקלל את חברו נענה תחילה, זאת אומרת, הכללה או הכישוף או עשיית הרע עוברת קודם כל דרך מי שמטיל את זה. זה חוזר חזרה פשוט okay. מאוד. זה כמו שחתכת קבל חשמל, כן. והאנרגיה חוזרת למקור. עד פה הבנתי. ואז? אחרי שבוע, שבועיים... היא מתקשרת אליי ואומרת לי, שמואל, זה הזוי. מה קרה? אני אומר לה, זה היה בבוקר, היא אומרת לי, תשמע, אמי יצאה מהבית חולים, אני מצאתי עבודה, הכרתי חבר, היא לא הייתה בזוגיות כמה שנים טובות, והמחשפה נפטרה מדום לב, זאתי שחשדתי בה, והיא אומרת לי, תשמע, אני לא מאמינה בדברים האלה, אבל הצירוף מקרים כזה הזוי. אני כזה... שבוע. שבוע בערך, כן. עכשיו, אני עד היום קשה לי להאמין לתוצאות. כי זה בדרגת נס. אפילו שאני יכול להסביר את זה באיזושהי צורה מדעית, אבל זה לא נתפס. אבל סליחה, רואים אותך ואותנו כאן הרבה אנשים. ואתה אדם פרקטי וריאלי. אז מה, זה לקחת איזשהו סיר ובישלת משהו, היטלת כישוף. דום לב, בוא נה, זה לא משחק ילדים. קודם כל, מה שלי היה חשוב, זאת אומרת, בתהליך שאני עושה עליה ועל אמא שלה, זה ניקוי של הקרמה האנרגטית שלה. אז אני עושה את זה בתהליך שאני בלילה, בין 2-4 לפנות בוקר, פשוט מנתק את כל החשמל בבית, פיזית, כל החשמל. בבית שלך או בבית שלה? שלי, שלי. שלך. כל המתגים. יורדים. ואני פשוט מאוד עושה תהליך גם קבלי, גם אנרגטי, גם בכוונות שלי, לאדם ספציפי. בשביל לנקות את זה, וגם אני עושה, אני עובד עם ארבעת אלמנטים, שזה אדמה, רוח, אש ואוויר, נקרא לזה כמו איזה גדרה, איזה תהליך כימי מסוים, שמשלב את עולם החומר עם עולם הרוח, עם קוד של מילים, בשביל לשחרר את המצב הזה. וזה נעשה כשהבן אדם שמגיע אליך לאבחון, לטיפול, הוא נמצא פיזית ב-2 ל-4? לא, לא, הוא לא נמצא פיזית. אני חייב להיות מרוכז בתוך זה. אני ממש מנתק טלפון עם הכל. תגיד לי, ישמעו אנשים, עכשיו היא
המחשפה שזוהתה על ידה ועל ידך? לא על ידי, על ידי מה שהם חשדו, היא ואימה. אני לא מכיר את המחשפה בכלל, לא יודע מי זאת. גם זה לא עניין אותי, כי אני לא עושה פעולה נגד המחשפה. אתה עושה פעולה בעד המטופלת או המאובחנת. אני מעניין, היא הייתה בצרה, היא ביקשה ממני עזרה, אני באתי, נתתי מעצמי את העזרה שלי. זה עובד גם בארץ או גם בחול? גם בארץ וגם בחול. זאת אומרת, הבן אדם יכול לבוא אליך מחול ולהגיד לך, יוסטון, I have a problem. היה מצבים שלא רק שהוא, גם לא זה שהוא הגיע אליי, שקרו מצבים של שינויים. תן לי דוגמה לשינוי כזה דרסטי שקרה בחיים, הודות להתערבות שלך. היה בחור שהוא היה בעברו מאפיונר די גדול, שישב בכלא והיה על סמים כמעט 2-3 גרם ביום. בכלא בארץ או בכלא בארצות הברית? בארצות הברית, סיפור ממש ענקי, והוא גם היה חולה בסכרת, ובתחילת, אצלו זה היה תהליך, כי זה גם מחלה, וגם אני צריך להצים אותו, וגם היה עליו כישוף, וגם הוא בדיוק השתחרר, וגם לא היה לו כסף, ואני צריך להוציא כסף מהכיס, והוא גם חבר של הפייסבוק, חבר טוב, ונרקם מערכת, וכיום הבן אדם הזה, בן אדם נקי, הסכרת ירדה הרבה מאוד, הוא ירד במשקל, הוא לא בעולם הפשע. סיפור מדהים, ותוצאה, דעתי, גובלת בנס, גם התוצאה הקודמת. עכשיו, זה מעניין, כי זה סיפור שכל התקשורת, גם בארץ וגם תקשורת עולמית, רודפים אחרי הסיפור הזה. מה בדיוק, כמה שאפשר לגלות, אתה עושה בתור מדיום? מה הכלי שאיתו אתה עובד? הכלי הראשוני, בורחתי באנרגיה בידיים. זאת אומרת, אתה... זה הדבר הראשון. אני לא באדם שנוגע באנשים, אני לא אוהב לגעת, לא אוהב לחבק, אבל כשאני פועל, רוב הכוח שלי הוא בידיים עצמם. אם אני אקרב לרגע אחד את היד, ואתה תעשה כוונה עם היד, אני אחוש משהו? זה ברמה הזאת? מי שרגיש אנרגטית, הוא ירגיש... סוג של חום, סוג של גלים. הוא ירגיש, כן. אוקיי. זה דבר ראשון. דבר שני? יש דברים קבליים מבחינת תפילות, מבחינת קודים של מילים ותבניות שאני משלב אותם יחד בשביל התוצאה הרצויה. דבר שלישי זה גם חומרים מעולם החומר, שזה חומרים שקשורים לאדמה, אש, רוח ומים. שאתה מעבב אותם יחד? אני חייב להשתמש עם 4 אלמנטים של הטבע בעולם החומרי בשביל ליצור משהו בעולם החומרי. העניין של התפילה או הקודה של הקבליסט זה בעולם הרוחני. עכשיו, שילוב של השתיים, נכון, מוביל לתוצאות. עכשיו, כשבאים אליך אנשים ובאים לשמוע הרצאות שלך ובאים לליוויים שלך ובאים לתהליכים ואוטוטו גם במועד המתאים יוכלו לקרוא מתוך הספר שנמצא בתוך תהליך יציאה לאור, גם בארץ וגם בעולם, יש הרבה מאוד סיפורי ניסים שאתה חולק, אבל יחד עם זה יבואו אנשים ויגידו, תקשיבו, נו באמת, אין סיכוי שזה עובד, מה קושפה, קושפה, זה... זה עובד ביהדות, זה עובד בעולם בכלל? תראה. עולם המחשפות, המדיומים, הישויות החיצוניות? אני אגיד לך, אני לא האמנתי עד גיל 28 עם כל זה ששמעתי על כל מיני דברים, לא האמנתי בכלל שיש מחשפים בכלל, שקיים דבר כזה. בפנים, בבתת הכרה שלי, כי אני בן אדם ריאליסטי. במהלך הדרך שהייתי צריך לטפל בי, כתוצאה מזה שיצאתי מהגוף לחוויה חוץ גופית. דרך אותה מעלית בלוח הדמיון בלילה שדיברנו במפגש הקודם, ועלית, בפיר הזה, עלית, כן. וירדת וראית את אביך והתחברת. אז זהו, אז זה קורה ביום יום? יש באמת איזשהו עולם של ישויות? קיים. כן, בטח, בטח. יש עולם אסטרלי אנרגטי, שהוא אנרגיה שאנחנו לא יכולים לזהות אותה כמו שאנחנו מזהים אנרגיה חשמלית פר תדר. זה תדר אחר. זה לא סתם, כשבן אדם נפטר, אומרים קדיש. Mm-hmm. עכשיו, למה אומרים בארמית? למה לא אומרים בשפה של אליעזר בן יהודה? אז למה באמת? מה הסיבה? זה אחד המנטרות הכי מקובלות ביהדות. כל בן אדם אומרים עליו קדיש? יפה. עכשיו, התדר הזה, מי שלמד זוהר יודע שהתדר בארמית זה שפה, זאת אומרת, זה תדר, שהתדר השלילי לא יכול פשוט מאוד לגוע בזה, לפגוע בזה. זה כמו שיש בחשמל פלוס ומינוס ויש הרקה. הרקה מבודדת פשוט מאוד. אם יש למשל ברק,
אז היא מבודדת שלא יהיה קצר. זאת אומרת, אתה בא ואומר שבעצם כל בן אדם שמגיע אל בית העלמין, ומי מאיתנו לא נמצא שם פעם, פעמיים בשנה, ואומר קדיש או רואה קדיש באיזשהו מקום, הוא בעצם שותף לטקס קבלי, רוחי, הוא... שהוא מעבר בעצם המנטרות והמילים בארמית לא, שנאמרות? לא, לא, הוא ממש מעלה נשמה, כמו שזה קרוי, לעילוי נשמה. אנחנו עם היחידי בעולם שהוא עם הרוח, עם הספר, קיבלנו את הקודים האלה. בהיסטוריה דעבר, אנשים כמו שלמה, כמו שמואל, כמו שאול, כמו משה, התעסקו בזה. עבדו עם הכלים האלה. רק עם הכלים האלה. הם יצרו אותם גם. זאת אומרת, הם נתנו לנו להבין את זה במילים, להבין את זה באיזושהי דרך שאנחנו נפרש את הרמזים. אנחנו לא ממש גדולי הדור בשביל לפרש עד הסוף את הרמזים שיש שם, אבל יש שם קודים שהם... אנחנו עם שעצר שמש בגבעון דום, ירח בעמק הילון, בחצי כדור, לא בכדור שלם, שזה נגד חוקי הטבע. אנחנו הפלנו את חומות יריחו בהקפות. עכשיו, זה לא נתפס בהיגיון שזה היה, הרבה דברים לא נתפסים, אבל זה אנחנו, זה כתוב אצלנו, זה רב מחר שממשיך, ששורד, כי יש לו סיבה, יש בו אמת. ותאמר לי שמואל זוהר ינאי, דווקא במקום הזה שבאים אנשים וגם יכולים לקחת את הידע הזה אל מה שנקרא אל הדארק סייד, אל העולם האפל, להטיל כשפים שמראים על אנשים. אפילו בהקשר של רצח ראש הממשלה מנוח יצחק רבין, דובר על הפולסא דנורא, על ההכוונה של רבנים מהשטחים או מהימין, שהיו איזה סוג של מטריה רוחנית ברצח שביצע יגאל עמיר. אם אנחנו ניקח את ערך הזמן, כן. מהשנייה שנוצרה פולסא דנורא, אם זה ליצחק רבין, אם זה לאריאל שרון, אם זה לאהוד אולמרט, אנחנו נראה את הטווח של הזמן, הוא לכיוון ה-40 יום. יש דרך לנטרל את זה? מבחינתך? כן, בטח. זאת אומרת, יש דרך שאתה יכול לצורך העניין לעבוד כדי לנטרל? בטח. תן לי דוגמה. אני צריך לעשות פעולה. כמו שאני עושה פעולה, לשחרר בן אדם ממשהו שיושב עליו. אותו דבר, פעולה, פשוט מאוד, לשחרר את האדם שמותקף. תגיד לי, איזה אנשים בעצם באים אליך, כשבאים להרצאות, באים לסדנאות, באים לליוויים, באים לקרוא מהספר, מי האנשים האלה שבעצם יש להם איזושהי נקודת כאב שהם באים להיעזר בך? מסכיזופרנים, ממניה דיפרסיה, מאנשים על סרטן, אנשים שמלכות צדו, מאפיונרים, אנשים שיצאו מהכלא, אנשים שרוצים לשנות דרך, אנשים שמרגישים ששום דבר לא עובד להם. ברגע ש... אם למשל תחום מסוים, נגיד לא עובד אצלך, תחום הזוגי, אוקיי, אבל ברגע שמכלול התחומים תקוע, משהו פה לא הגיוני, כי משהו פה, חייב להיות איזה תחום שחייב לזרום. אז היית אומרת, יש כמו שיש את קופת החולים, ויש את הטיפולים האלטרנטיביים, ויש את הרבנים ואת הכמרים, אז יש את המטפלים האסטרליים, את המטפל האסטרלי שעובד גם דרך עולמות הרוח. זה תמיד היה, משם התחיל הרפואה. וזה מה שאתה עושה? אני הלכתי למקור, כי הייתי צריך להציל את עצמי, לא הייתה לי ברירה. כי עברתי את כל המטפלים, וגם בדקתי את עצמי גם פסיכולוגית, וגם אנרגטית, וגם למדתי את הרמב״ם, חיפשתי את כל הכלים, עד שהגעתי לנקודה של מה שבאמת יושב עליי ומפריע לי, ופשוט מאוד ניטרלתי אותו. מה זה היה שהפריע לך, שמואל, אצלך בחיים האישיים? הוטל עליי משהו מאוד מאוד קשה וחזק, מסיבות כאלו ואחרות שאני כרגע לא אכנס אליהם, ואני, בגלל שלא האמנתי, עשיתי את כל המסע. אבל בסופו של דבר, הגעת לנקודה. וניטרלת אותה. עכשיו, במסע הזה, כשאני עברתי וישבתי מול קבליסטים ורבנים ואנשים, אני שמעתי מלא דברים, ואני רואה אנשים שוקקי דם, אני גם שמתי הרבה מאוד כסף, והייתה תוצאה רק לזמן קצר, ואופ, זה חוזר לאותה נקודה. ואני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להבריא, אני רוצה להבריא את החיים שלי, הפיזיים, לא רק הגופניים. ולא נותרה לי ברירה, ואני חוקר את המחקר הזה, והמחקר הזה, והמחקר הזה, ובניתי לי את השיטה שלי, דרכי, אני הכרטיס ביקור. שמואל זוהר ינאי, עם כרטיס הביקור הזה, בסדרה של שיחות ומפגשים, עם הרצאות, עם ליוויים, עם סיפורים מסמרי שיער בארץ ובעולם, שאתה בדרכך המיוחדת, איכשהו עוזר למשוך בחוטים כדי לחלץ קיויות של אנשים. אני רוצה להגיד לך המון המון תודה על המפגש הזה. היה מרתק. תודה.
ואם יורשה לי גם ברגע שכזה להגיד לך המון תודה על המפגש ועל כל התובנות שאתה מביא. אם לכם יש שאלות לשמואל זוהר ינאי, מוזמנים ליצור קשר גם דרך ערוצי המדיה הדיגיטלית והפייסבוק והאתר, ולפנות ולשאול ולהתקשר ולהיפגש ולהקשיב ולהיעזר. אז תודה רבה לכם שהצטרפתם למפגש הזה של קונטנטו נאו טיווי.